סקיל החינוך, הוא יספר לנו על Social Learning Networks in Higher Education. אוקיי, שלום. אני רוצה להציג בפניכם קורס שקוראים לו Future Social Learning Networks, קורס שהיה במסגרת, נעשה במסגרת המכון הטכנולוגי בחולון, מכללת לוינסקי, ושותפים אליי גם להרצאה וגם לקורס, דוקטור וולפגנג ריינהארט מפאדרבורן יוניברסיטה בגרמניה, פרופסור אילונה בוכם מבויט יוניברסיטה בברלין, דוקטור טימו ון טרק מאוניברסיטת היינריך היינה בדיסלדורף, ודוקטור אלכס פרל מאוניברסיטת בראונשווייג מגרמניה. כפי שהבנתם, פרויקט דו-לאומי גרמניה-ישראל. ואלה היינו אנחנו למעלה, לפחות מהקבוצת פייסבוק שלנו. אני לא אעריך, אני מניח שחזרו על זה גם אמרון בבוקר וגם קודמי חזר על זה. אנחנו מדברים על שטכנולוגיות המידע למעשה פתחו בפנינו אפשרות לעבוד בצורה שיתופית, ליצור תוצרים משותפים ולעשות בצורה מאוד אקטיבית, וזה תודות לטכנולוגיה שבשנים האחרונות. אנחנו גם יודעים מבחינת למידה, וזה מאמר של גלית בן צדוק, אנוכי ופרופסור רפי נחמיאס, שדיבר על שהלמידה עוברת מגבולות בית הספר למעשה לבית, ואנחנו רואים את זה בצורה מאוד חדה בשנים האחרונות גם הודות לטכנולוגיה. לא נסביר, ואנחנו שאני מתייחס לסושיאל מדיה, אני מתייחס כמובן לסביבות גם מבוססות ווב או מבוססות למידה ניידת, מובייל, שיוצרות, משתפות, מפעילות מספר לומדים ובמספר דרכים. אז כפי שאמרתי, אלה השותפים שלנו לקורס, המכון הטכנולוגי בחולון, סטודנטים לתואר ראשון שנה שלישית במחלקה לטכנולוגיות למידה, באוניברסיטת, במכללת לוינסקי, סטודנטים שנה שנייה ושלישית להוראת המתמטיקה, אוניברסיטת פאדרבורן היו מתכנתים לכל דבר, לא מתחום הפדגוגיה, לומדים מדעי המחשב, באוניברסיטת בויט בברלין, סטודנטים לעיצוב ועיצוב טכנולוגיה, מהיינריך היינה סטודנטים להערכה חינוכית, ומאוניברסיטת בראונשווייג סטודנטים לניהול טכנולוגיה. כלומר, די שותפים מהרבה דיסציפלינות, מהרבה תחומים, והתאגדנו כולנו כדי באמת לנסות לחשוב על קורס ייחודי שעוסק למעשה בלמידה שהיא למידה חברתית על למידה חברתית. שוב, קורס בינלאומי, כאשר דרך אגב השנה השלישית שהקורס הזה מועבר. הייחוד שלו השנה שבשנתיים הקודמות הוא היה רק בגרמניה, בשיתוף של שתי אוניברסיטאות בלבד. השנה העלינו את זה למצב של ארבע אוניברסיטאות מגרמניה ושתי מכונים בארץ. עברנו למעשה לשישה מכונים ובתפוצה הרבה יותר גדולה, וכמובן שהשפה הפכה להיות אנגלית ולא גרמנית, מה שדרך אגב לא הקל על הסטודנטים, לפחות הגרמנים זה בטוח, וגם על הישראלים. בואו נראה לכם אחר כך את האתר שבנינו. מה הייתה המטרה שלנו בקורס למעשה כשהתחלנו את הקורס? למעשה רצינו חקירה אקטיבית במדיה חברתית על מדיה חברתית. כלומר, רצינו לעשות את הקורס בתוך המדיה החברתית, כאשר הנושא היה ללמד על מדיה חברתית, ויותר מכך, הנושא שנבחר, וחשבנו על זה ביחד, מה הנושא, מה המטרה ומה התוצר הסופי, התוצר הסופי היה פיתוח אפליקציה ניידת שעוסקת, שלא עוסקת, שלמעשה הלמידה באפליקציה היא למידה חברתית. כלומר, הסטודנטים הצטרכו או נאלצו לפתח אפליקציה ניידת בכל מיני פלטפורמות. אפליקציה חיה בסוף הקורס, למעשה שהקורס נגמר עוד שבועיים. עוד שבועיים למעשה אנחנו מקבלים אפליקציה עובדת, כבר יש לנו אב טיפוס, כל קבוצה הביאה לנו את האבות טיפוס שלהם. והאפליקציות האלה, אפליקציות ניידות שעובדות בגישה פדגוגית של למידה חברתית. אז הם היו צריכים גם לחקור מה זאת למידה חברתית, איך מפתחים למידה חברתית,
אצל בני נוער, אצל מבוגרים, כל קבוצה החליטה לבד, וכמובן לעשות את זה תוך כדי שהם משתמשים בסביבות חברתיות, זה היה הקורס. מה שאני אוהב בקורסים כאלו, בניגוד לקורסים אחרים שיצא ללמד בארץ, מאוד קל ללמד גם למידה מרחוק, כשהסטודנטים הרבה פעמים מבקשים ממני רק רגע, אתה תלמד מהבית, אבל אנחנו נתיישב במעבדה אחד עד השני. אז אני אומר, מה זה בדיוק מרחוק? אני מרחוק. וכולם אני שומע ברמקולים אחד ליד השני. ומה שטוב בקורס הזה, שהם לא יכלו, גם בגרמניה. ברלין רחוקה מפאדרבורן ורחוקה מבראונשווייג ומדיסלדורף, מרחק של שעות נסיעה ברכבת, כלומר גם הם רצו לא יכלו להיפגש. אז זה יצר מצב של, מצב אמיתי, אפשר להיפגש. גם סטודנטים מהמכון הטכנולוגיה ולווינסקי לא כל כך קרובים, למרות שהם עוד יכלו להיפגש, גם לא נפגשו. חוץ מקרה אחד. אז מה היו המטרות, המטרה הכללית? אמרתי, חלק מהמטרות שלנו היו לפתח שיתוף פעולה בינלאומי בקבוצות שהן הטרוגניות. עוד מעט אני אסביר מה זו קבוצה הטרוגנית, וכבר הבנתם לפחות מהדיסציפלינות שהן הגיעו, שהן קבוצות הטרוגניות. לערב סטודנטים בלמידה שהיא project based learning. המטרה הייתה לתת להם פרויקט מההתחלה עד הסוף, יש להם תוצר, למעשה למידה מבוססת תוצר, מבוססת פרויקט. הם היו מודעים לזה מההתחלה. כפי שאמרתי, real world cooperation scenario, כלומר, בתכלס, לא שניסיתי לאלץ אותם ללמוד למידה חברתית, והם היו נפגשים בבתי קפה, או כמו שאמרתי, יכולים להיפגש גם בקפיטריה. פה זה באמת למידה חברתית, כי הם היו צריכים להיות בסביבות האלו כדי לשוחח, כדי ללמוד, לא יכולו לשוחח באמצעים אחרים, לפחות לא פנים אל פנים. הם היו צריכים לחקור למידה חברתית ולמידה ניידת מהצד של המפתחים, ולהשתמש תוך כדי בכלים ללמידה חברתית כמו טוויטר, PBWorks, אם יצא לכם להכיר, מנדלי, וימאו, וורדפרס ועוד כהנה וכהנה שהיו. אנחנו דרך אגב את הקורס התחלנו עם מערך עצום של כלים, כי חשבנו שזה לא נכון לאלץ את הסטודנטים לעבוד בכלי מסוים, כי לדעתי ולנו בוויכוחים בין צוות המרצים, מה הכלים הכי טובים להוראה ולמידה, והיות ולא היינו חלוקים כולנו בדעתנו, נתנו לסטודנטים כל המערך, בסופו של דבר, כל קבוצה הצטמצמה לכלים שנוח לה לעבוד, וראינו את זה שזה הסתדר למעשה במהלך הקורס. אז איך למעשה המבנה התחלק? היה לנו 86 סטודנטים, חילקנו אותם ל-12 קבוצות, כל מנטור, כל מרצה למעשה היה מנטור, כי הקורס לא התקיים פנים מול פנים, חוץ מאוניברסיטת ברלין, כי הקורס היה שם היה 4 שעות שבועיות, ואוניברסיטת ברלין, הוועדה האקדמית לא אישרה את כולו פנים מול פנים, אז הם נפגשו עם המרצה שלהם, אילונה בוכם, להרצאות פרונטליות, אבל את העבודה הרגילה והעבודה בקורס למעשה הם עבדו ברשתות חברתיות, כמו כל הקורסים, כל שאר הקורסים היו לא פנים מול פנים, חוץ מפגישה ראשונה ופגישת סיום לסיכום, כל הקורס היה מרחוק לחלוטין. אז היו לנו 12 קבוצות, בכל קבוצה בין חמישה לשמונה סטודנטים, תלוי איך בסופו של דבר הסתדרה הקבוצה. לכל קבוצה ניתן מנטור, כל אחד מהמרצים חנך בין 2 ל-3 קבוצות, נעשה חשבון, 5 כפול 2 עד 3, ב-12 קבוצות. לכל קבוצה הגדרנו מראש את תפקידים שאנחנו רוצים שיהיו לקבוצה, אבל לא הגדרנו אותם לסטודנטים. כלומר, הגדרנו מראש במסמך לפני הקורס, שכל קבוצה יהיה לה מנהל קבוצה, אדמיניסטרטור, שיטפל בעניינים הטכנולוגיים, כי בכל זאת חמש אוניברסיטאות זה לא קל לעסוק בעניינים טכניים למיניהם. היה יועץ פדגוגי, שזו הייתה, אני אומר זו כי רק בנות, היה לנו בלווינסקי, הייתה יועצת חינוכית מלווינסקי, נתנה את הייעוץ הפדגוגי, מעצב, שהיה למעשה מהמכון הטכנולוגי ומאוניברסיטת בויט, המפתח שהיה גם מפאדרבורן, וחלק מבראונשווייג היו גם כמפתחים, וחלקם היו יותר בניהול הטכנולוגיה, אז הם לקחו את התפקיד של המנג'ר. עכשיו, אנחנו לא הגדרנו בהתחלה, היה תוהו ובוהו, כאוס רציני, לא רצינו להגדיר תפקידים גם כי אנחנו לא הכרנו את הסטודנטים ואת האינטראקציה שהם ייצרו בקבוצות, אנחנו כן הקצנו אותם באופן רנדומלי. כלומר, כל מרצה הקצה באופן רנדומלי, אני את הסטודנטים שלי, פשוט לקחתי רשימה, 1, 2, 3, 4, באופן רנדומלי,
שני סטודנטים מהמכון הטכנולוגי וסטודנט אחד מלווינסקי, לפחות הסטודנטים שלי, ושני סטודנטים מבויט, סטודנט מפדרבון וסטודנט מבראונשווייג. אלה בערך היו הקבוצה. כאשר הם היו צריכים באמת לדון ולראות מי לוקח את הכוח, משחקי הכוחות. בהתחלה הרבה מהקבוצות התחילו עם אדמיניסטרטור ומנג'ר ומנהל סטודנטים מסוימים. מאוד מהר אחרי פגישה או שניים היו כאלה שראו שהם לא הסתדרו, ואז פשוט אחרים תפסו את מקומה מתוך הקבוצה. מאוד היה מעניין לראות באמת את האינטראקציה, אבל הם קבעו את האינטראקציה, לא המנטור. התפקיד של המנטור פה היה חונך, לא מרצה, לשבת בחלק מהפגישות, לייעץ, לעקוב אחר התהליך, לתת מהניסיון, אבל לא יותר מזה. כלומר, טעויות שהסטודנטים עשו, הם עשו ולמדו את זה בדרך של הטעויות, תכנתו דברים, או בנו פיצ'ר מסוים פדגוגי, הם אחרי זה בחנו את זה גם בשטח, לראות מה עובד, מה לא עובד, אנחנו רק יעצנו. איך התקשורת נעשתה בקבוצות? למעשה, כפי שאמרתי, נתנו הרבה כלים, לכל, קראנו לזה למעשה בשתי קטגוריות, in-group communication ו-out of group communication, היות ואנחנו מדברים עדיין על קורס אחד גדול של כ-86 סטודנטים וקבוצות שנמצאות בתוך הקבוצה הגדולה. בתוך הקבוצה התקשורת הייתה תקשורת סגורה, לא הייתה פתוחה לאחרים, זו הייתה למעשה התייעצות שלהם, למידה שלהם. הם השתמשו, אנחנו נתנו להם אדובי קונקט, אדובי קונקט היא סביבה סינכרונית, בדומה ל... אינטרווייז, סנטרה וכדומה, נתנו להם את אדובי קונקט, פתחנו להם חדרים קבועים שהיו פתוחים במשך 3 חודשים, הם יכלו להיכנס מתי שהם רוצים לחדר, 24 שעות ביום, ביממה, והם עשו בזה שימוש מאוד יפה. חלקם לא אהבו את אדובי קונקט, מסיבה שלהם החליטו שהם עוברים לסקייפ, או אפילו חלקם עברו להנגאוטס בגוגל פלאס, וזה את הגוגל פלאס אפילו לא נתנו כאופציה, אבל הייתה החלטה שלהם. סביבות הסינכרוניות לניהול הפרויקט, הם השתמשו ב-PBWorks, התבקשו לעבוד ב-PBWorks, הם כולם הסתדרו את הסביבה הסינכרונית לניהול למידה, ניהול פרויקטים יותר נכון, וטוויטר, גם כן תקשורת למעשה הסינכרונית, שנעשתה גם כן בתוך הקבוצה להודעות. כאשר התקשורת בין הקבוצות, והכוונה כדי לידע את כל הקבוצות מה קורה, כדי שכולם ידעו, וזה גם מה שיצר הרבה דרך אגב את התחרותיות בין הקבוצות, ברגע שהם ידעו מה האחרות איפה הן נמצאות, זה יצר את המוטיבציה גם אצל הקבוצות האחרות. הם השתמשו לכל קבוצה, היה אתר, וורדפרס שהם פתחו וכתבו בלוגים למעשה, וטוויטר. נאחל לכם בקצרה את הגאנט לפי מה שהם עברו, אנחנו עבדנו לפי, הגדרנו להם מיילסטונס, כאשר הקורס, מה שהייתה לנו בעיה נוספת, הקורסים התחילו בזמנים שונים, אז הקבוצות נכנסו גם בזמנים שונים, זה ההבדל שאתם רואים את ההתחלה, כאשר לדוגמה, אוניברסיטת דיסלדורף נכנסה רק בתחילת יוני, לעשות רק את הערכה החינוכית, הם לא היו צריכים להיות לפני זה. הם הצטרכו, כפי שאתם רואים למטה, אין לי כרגע את ה... התחיל הפרויקט, היה להם את ה-idea outline, extended idea outline, first prototype, second prototype, final prototype, forced evaluation ו-project 10, שזה, דרך אגב, עוד לא נגמר. אנחנו עדיין שם, ודרך אגב, רק הראיה לכמה זה כנראה מעניין את הסטודנטים, סטודנטים מהמכון הטכנולוגי ולווינסי, כשבר סיימו את הסמסטר לפני כ3 שבועות, עדיין ממשיכים להיות פעילים בקבוצות, למרות שאני בטח לא יכול להכריח אותם, ונאמר להם שהם מבחינתם סיימו את העבודה הקבוצתית, אבל כולם ממשיכים לעבוד, לפחות רובם. היות ואני לא יכולתי להראות דוגמאות חיות, דרך אגב הסטודנטים בהתחלה גם כל סטודנט העלה סרטון על עצמו, הסביר על עצמו בצורה חברתית, יש לנו מאגר בווימאו של כל הסטודנטים שמראים את עצמם בסטינג המקומי, את ברלין למדתי להכיר דרך הסרטונים שהסטודנטים יצרו, ואלה אפליקציות לפחות הפיינל פרוטוטייפ של אפליקציות שהסטודנטים יצרו, סטודנט, חלק מהאפליקציות מאוד מעניינות, מאוד פדגוגיות, מאוד למידה חברתית, חלקם פחות טובות, כמו כל דבר. יש לנו פה, לדוגמה, פרויקט שאני הנחיתי, Bug, Biology Pictures, קוראים לזה, למעשה, שתלמידים הולכים, מצלמים תמונה שקשורה לצמחים, עלים וכדומה, ולמעשה, במשחק של כמו Draw Something, מנסים לנחש באמצעות התלמידים של אותה כיתה, מורה יכולה לתת לתלמידים של אחידות באמצעות צילומים, הם שולחים תשובות אחד לשני.
יש פה למידת ABC גם בצורה חברתית, יש פה למידה של דגלי העולם גם בצורה של משחק וחברה ולמידה חברתית. כל האפליקציות בנויות תחת למידה חברתית, ויש פה גם אלמנטים של משחוק, gamification. כמה מספרים וקצת תוצאות, כי עדיין אנחנו בתהליך הערכה, כי כפי שאמרתי הקורס עוד לא הסתיים. מדובר על שתי מדינות, 5 מנטורים, 5 מנטורים, 87, סליחה, סטודנטים, לא 86, 12 קבוצות, 36 וידאו, קליפים שעלו לאתר וימאו, גם של האפליקציות שהם העלו והמוקאפים, מעל 70 פוסטים בוורדפרס עד עכשיו של כל הקבוצות שכתבו על התהליך שהם עוברים, על האפליקציות, על כל התהליכים שהם חקרו, גם אפליקציות מתחרות למיניהם. דרך אגב, עשינו בהתחלת הקורס, אמצע הקורס וממש עכשיו לקראת סיום הקורס, עשינו פגישות של כל הסטודנטים, 86 סטודנטים, 5 מרצים באדובי קונקט, סביבה בסינכרוני, פגישה סינכרונית של שעתיים, שהסטודנטים, כל קבוצה הציגה את התוצרים שלה בשלושה נקודות שונות במהלך הקורס. היה מאוד מוצלח ודי מחייב באמת, ככה הסטודנטים הרגישו שהם חלק ממשהו יותר גדול ולא למעשה קבוצה בודדת בשטח. טוויטר, כמה שחשבנו שטוויטר לא תצליח לנו, נתנו אותה כאפשרות לציוצים, כ-2,000 ציוצים במהלך הקורס, הפתיע גם אותנו, ואני אראה דווקא דברים שמעניינים. 12 אפליקציות שיצאו מהקורס הזה, כולם עובדות, והם תכנתו אותם לשלושה סביבות, גם ל-iOS, לאנדרואיד ולמוביל ווב, אפליקציות לכל, וזה גם כן הסטודנטים בחרו, על פי כמובן הידע שלהם וההתייעצות. אז הנה כמה אחזיות נקרא לזה, אז הנה מטוויטר לדוגמה, באופן לא מפתיע, מי שצייץ הרבה, 50% מהציוצים, היו שלנו, של המנטורים. אתם רואים, אני מספר שלישי בכמות ציוצים באמצע, מקום טוב באמצע. זה כ-50% מהציוצים, עדיין אומר שכ-1,000 ציוצים היו של הסטודנטים. בלי שכמובן אנחנו שוב לא מכרחים, לא הכרחנו את הסטודנטים. 673 מהם היו קישורים למאמרים למיניהם שהם העלו, או קישורים לאתרים, שיתפו בין קבוצות, הם עזרו לקבוצות אחת לשנייה, כאשר 424 היו ריטוויטס, כלומר אנשים שהעבירו הודעות חוזרות של אנשים אחרים. אני מדבר על תקופה של מ-24 לשני עד 8 לשביעי, ממש לפני יומיים. לדוגמה, מהחודש האחרון החלטתי להביא לכם את הציוצים שלהם. אנחנו רואים באמת את הפגישה השנייה ולקראת הפגישה השנייה ולקראת הפגישה השלישית, הם צייצו יותר, הם התכוננו לקראת הפרזנטציות, אז הם יותר גם תיאמו ביניהם בצורה הזאת, גם העבירו מידע בין קבוצה לקבוצה. שתי קייס סטאדי בודדים, גם על הטוויטר. שני סטודנטים שלי מהמכון הטכנולוגי, שניהם לא השתמשו בטוויטר לפני זה. דרך אגב, בתחילת הקורס, בכל הקורס, הם הייתה התנגדות רצינית לקורס, אני אגיד את זה בסיכום, הייתה התנגדות, אבל צריך קצת בהתחלה לשכנע אותם. אבל הנה שני סטודנטים שפרצו לבד והחליטו שהם אוהבים את הטוויטר ועשו שימוש רציני בטוויטר ככלי תקשורת. היא הייתה סטודנטית מהמכון הטכנולוגי, היא שימשה כמעצבת בקבוצה שלה, המנחה שלה היה וולפגנג, והיא ציצה כ-57. אנחנו רואים דרך אגב שזה די אחיד לאורך הקורס, כל מספר ימים, אפילו כל יום בערך, או כל כמה ימים, היא שלחה ציוץ אחד או למעשה מספר אפילו, כל מספר ימים. כאשר אם אני מסתכל על ה-in-group communication וה-out-of-group communication, הקפתי לדוגמה, זה למעשה אותה סטודנטית, את מי ציטטה, למי ינתה ואת מי הזכירה. אז את מי שלדוגמה הקפתי וולה, לדוגמה הוא המנחה שלה, אז היא כמובן ענתה לו. אבל טימו, הוא השלישי, הוא בכלל המנטור של קבוצה אחרת, והיא גם ענתה לפוסטים שהוא שם בטוויטר. כלומר, היה קבוצה גם עם מנטורים אחרים הייתה, למרות שלכאורה הוא לא היה לא מרצה שלה ולא מנחה שלה, והיא יצאה איתו תקשורת, ועם גיל, שהוא הסטודנט השני שאני אסביר עליו, הוא לדוגמה היה מסטודנט מקבוצה אחרת לחלוטין ועל התקשורת איתו. אותו דבר היא הזכירה גם את וולה, גם אותי, שאני בעיקרון אמנם הייתי המרצה שלה, אבל לא היה לי את הקשר יותר מדי במהלך הקורס, כי אני הנחיתי קבוצות אחרות.
הסטודנט השני גם היה מעצב המכון הטכנולוגי, לא היה 70 טוויטים, הוא התחיל, שימו לב, בספטמבר 2010, אי שם התחיל, נכנס לטוויטר, נרשם, שלח איזה כמה, 6 ציוצים, החליט שהבין את הכלי, נמאס לו, וחזר כמובן, שימו לב, חזר לטוויטר במהלך הקורס. אני הייתי המנטור שלו. במקרה הזה, גם כן, אם אנחנו מסתכלים על תקשורת שהייתה, אז הרבה הוא ענה, שימו לב, למעלה, reply to, לטימו 15, שלא היה לא המנחה שלו ולא המנטור, ולא המרצה. לי הוא רק ענה 4 פעמים. כלומר, איתי את רוב התקשורת, כנראה הוא עשה בסביבות האחרות, לאו דווקא בטוויטר. ושוב הוא הזכיר את וולה, והזכיר, ו-68 אתם רואים שהוא צייץ עם האשטג, האשטג שלנו היה 0LN12, על פי ככה אנחנו מזהים כמה טוויטים הם ציצו. אז זה סיכום. הסטודנטים דרך אגב עדיין, ואנחנו עברנו לפני כמה ימים משוב, אנחנו יהיה לנו תוצאות אני מניח בימים הקרובים של משוב מאוד מסכם, וגם מעקב אחרי הבלוגים והטוויטים וכל הזה בצורה יותר מקיפה. הם החשיבו את הקורס הזה מאוד קשה, והסיבה שהם חשבו עליו כקשה, כי הם היו צריכים להיות שם כל השבוע. הם הרגישו צורך, אמרו, מה, אם אני לא נכנס יומיים, אני מרגיש שאני מפסיד, ואני לא רוצה להפסיד, מצד שני, אני גם לא רוצה לעבוד. אז זאת הבעיה באמת הייתה, וכל פעם היו הרבה טענות עד בערך אמצע הסמסטר, אבל כל יום אני צריכה להיכנס, וכל יום אני צריך, ואם לא, פשוט סטודנטים אחרים מהקבוצה היו לוחצים, רק רגע, תעשי ככה, תעשי ככה, כלומר, המנהל של הקבוצה היה לוחץ. זה היה משהו מאוד חברתי. הם יצרו איזושהי קומונה שאם אחד לא הסתדר לפי הקומונה, לפי הנורמות של הקומונה הפנימית, אז חטאה חוטף בראש, ובכלל לא, ולא מהמנטור ולא מהמרצה, החוטף מחברי הקבוצה. כלומר, הייתה להם אחריות אישית על הלמידה. אוקיי. מילה אחרונה, הנה ההצגה נגמרה. למעשה, בכל קבוצה נוצרה תרבות אחרת, תרבות של שיח גם אחרת. זה נובע גם מתרבויות גרמניה, ישראל, יש תרבויות שיח שונות, וראינו את זה, והסטודנטים היו רבים הרבה פעמים בהתחלה על צורת השיח. ולדוגמה, וחשפנו אותם לעבודה באג'ייל, שלא הייתה קלה להם, והם גם למדו את זה. תודה רבה.